בשבוע שעבר קיבלנו חדשות מסמכות מכיוון סעודיה, שזה מי שלא יודע שם החיבה של ערב הסעודית. ואם אתם ממש קרובים, אז סעודוש. מסתבר שהם עדיין מעוניינים בנורמליזציה עם ישראל. מודה, קצת הפתיע אותי העיתוי, כי אנחנו נלחמים עכשיו בערבים, והשורש של המילה הערבי אשכרה נמצא בשם של המדינה שלהם. הם הערבים אורגינל. הם יותר ערבים מתמונת פרופיל בפייסבוק עם טרקטורון. אתם מבינים למה אני מתכוון. יש להם דגל ירוק עם מלא כיתובים בערבית וחרב עליו. תראו, זה נראה כמו סט מצעים של מחבל נוח'בה. תבינו. תבינו כמה הם האורגינל. מקה זה אצלם. המקה שלהם זאת מקה. תראו, זאת בשורה מאוד מאוד אופטימית, כי התהליך הזה כבר התחיל לזוז, אבל אז פרצה המלחמה והסעודים לקחו צעד אחורה. צעד סעודי, אגב, ככה קוראים לזה, שזה דומה לצעד תימני, אבל עם חרב ביד. אז אם אתה מועד על הגלביה שלך, זה עלול להיגמר בברית מילה. עלול להיגמר. האמת היא שאחת העילות למלחמה הזאת מצד החמאס ואיראן היא לנתק את היחסים בינינו לסעודים בגלל שזה פוגע באינטרסים של ציר הרשע. אגב, אתם חושבים שהם קוראים לעצמם ציר הרשע? כאילו בינם כן. לבין עצמם הם זה כזה... זה הקבוצת וואטסאפ. ציר הרשע! זה הקבוצת וואטסאפ. קבוצת הוואטסאפ, ציר הרשע. כן, וכזה כן. פוטין. בלי אחמד. כן, ופוטין כזה בתחתונים. או בתמונה. זו תמונת קבוצה. ציר הרשע! בערב מגשים בצבעי פלסטין, כן? זה מערב אמיתי שעשינו ערב מגשים. עשיתם ערב מגשים? של הצבעים כאילו? של הצבעים. לא. לא עשיתם את זה? אני רק רואה את זה בטיק. זה נורא נורא כיף. עשינו את זה באמת. אני לא יודע מה... אני לא יודע מה יש לי שם. ביסלי, אני חושב. איזה צבע זה? צהוב, אני צהוב. הוא חולצה לבנה ומחזיק מגשים אחרים. אני צהוב, אני חושב. אתה לא עשית את זה נכון כל כך. אני לא חושב שעשיתי את זה נכון. כן. הייתם צריכים לראות את פרידה, באה עם קובה סלק. כולה קובה סלק. היא לא הבינה את המשחק, זו אימא של הילה. היא לבשה את הקובה, והבגדים היו על המגש. פרשנות מעניינת. אז בעצם, למה עד עכשיו לא היה לנו הסכם עם הסעודים? אתם זוכרים שאנחנו מדברים על סעודיה עדיין, נכון? כן, כן. למה בעצם עד עכשיו לא היה לנו הסכם עם הסעודים? הרי מעולם לא נלחמנו בהם. אפילו לא במלחמת העצמאות, שאליה הגיעו כולם. סוריה, לבנון, עיראק, אפילו שווייץ שקלה להצטרף בזמנו, סתם בגלל הפומו. לא רק זה. כבר ב-1981 הסעודים הניחו הצעה לשלום אזורי עם ישראל. והצעה נוספת גם ב-2002. את שתיהן דחינו, אגב, כי אנחנו אוהבים לשחק אותה קשים להשגה. כי סעודיה הייתה ידידה, אבל לא ראינו אותה בקטע כזה. אבל אז יום אחד היא באה עם הגלביה עם השסע, ווואי וואי, איך כולנו דיברנו על זה? לסעודים ולנו גם יש אויבים משותפים, איראן ואפילו חמאס. כן, סעודיה הכריזה על חמאס כארגון טרור לפני הרבה זמן, עוד לפני המלחמה. כנראה כי החמאס גנב להם את הדגל, תראו את זה. זה פלגיאט ברור, הדבר הזה. מה זה? זה ממש כמו הדגל של צ'אד ורומניה? כן, אני לא יורד מזה. אני לא יורד מהנושא הזה. גיליתי את זה בתוכנית שעברה, שצ'אד ורומניה זה אותו דבר. אותו דבר, שזה מוזר, כי הסטריאוטיפ הוא דווקא שהרומנים הם אלה ש... לא משנה. זה יותר כהה אבל... שם, מה? אחי. זה יותר כהה, כאילו ה... באמת אתם רואות הבדל? כן, זה יותר כהה, זה עדיין אותו דגל. אתם אשכרה רואות הבדל, אני לא רואה את ההבדל? גם הצהוב קצת שונה, שם יותר חרדלי. זה עיוורון צבאי מה שיש לי, או לא, עיוורון... לא, אתה פשוט גבר. גוונים? אתה בן. יש עיוורון גוונים? יש עיוורון בנים. עיוורון בנים? אני לא מכיר את זה. זה אי שימת לב לפרטים כזה. אוקיי. אגב, אירפול כללי. אם פתחנו כבר את העניין של הדגלים, גם הולנד וצרפת. בואו, הולנד, הפכתם את זה על הצד. זה כל מה שעשיתם, אנחנו לא סתומים, אוקיי? או הדגל של עירוני נס ציונה והסמל של ה-NBA? באמת, די, NBA. אם אין לכם בושה... וכל דבר שנס ציונה עושים אתם העתיקים, די, בואו. זה פשוט... ובגלל שנס ציונה כאלה גברים, אז הם לא טבעו. כן, מבינים? כן, בטח. הם לא טבעו כי אמרו, מה, אנחנו גדולים מזה. אם העתיקים ממך, סימן שעשית משהו טוב. בדיוק, בדיוק. אנשים מעתיקים את הלוק שלך? את רואה אנשים שמעלים נניח משהו ואומרים, זה הלוק של נועה, סטנג'לוב? כל בחורה עם גבות אבות. כל בחורה עם גבות אבות. איזה כיף. אוקיי, בואו נחזור לעיקר. על מה דיברנו? סעודיה, אוקיי. פשוט דגלים נורא מדליקים אותי. סבא שלי היה דגלן. אני ינקתי דגלנות מגיל מאוד מאוד צעיר.
זה לא נשמע טוב. אז איך בסוף זה מה שיצא ממך, גורי? איך? איך בסוף זה מה שיצא ממך? מה, כאילו, כי אני בחצי התורן, זה מה שאת אומרת לי? די, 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 בוא נתקדם. תראו, סעודיה מעוניינת ביחסים איתנו כחלק ממהלך כללי של התקרבות למערב. הדוגמה הכי טובה לזה הוא יורש העצר, הסעודי, מוחמד בן סלמן, או בקיצור, MBS. איש עם שם של אופניים. או שם של הרכב קיי-פופ. זהו. והנה, הרסנו את השלום הפוטנציאלי עם סעודיה. MBS מייצג את הדור הצעיר, הדור הגלובלי שמאמין באסלאם מתון, בכלכלה חזקה ובחיסול של עיתונאי פעם בי. אבל בסדר, למי איתנו זה לא יתפלק? די, להיות כאלה. ב-2022 MBS כבר אישר לנו לטוס מעל סעודיה, שזה כמו דייט ראשון של מדינות. אסור לכם להיכנס, אבל כן מותר לכם לעבור מעלינו ולהתרשם רגע. אתם רוצים להיות איתנו? אז רק מהאוויר, בסדר? אנחנו מוכנים לשמוע עליכם רק בתחזית. מחר יהיה מעונן חלקית עם סיכוי ליהודים. תראו, המלחמה תפסה את סעודיה במקום הכי גרוע שיכול להיות. מסעדת נפוליאון בקריית ביאליק. די עם הבדיחות! בואו נתקדם! סתם, המלחמה תפסה אותם בעיצומו של תהליך פיוס עם כל היריבים שלהם באזור. הם היו אמורים להיות כבר בשלום אזורי שמלא בהזדמנויות כלכליות, שמלא בשיתופי פעולה, שמלא באורז, שמלא ביונה, שמלאה בצימוקים, שמלאה בעוד יונה, שמלאה בגמל. כל זה בבור באדמה, 12 שעות, זה נהיה רך, הדבשת נופלת מהעצם. יש לי הרבה הסחות דעת במונולוג היום. אז אני שמח שהנורמליזציה חוזרת לשולחן, אבל הפעם הם ידרשו שנציג להם תוכנית מדינית פרקטית שתוביל לסיום הסכסוך. אז אם יורשה לי לעזור בעניין הזה. אופירה וברקו, הגיע הזמן לשים את המחלוקות בצד. זה לא הסכסוך? סליחה, טעות שלי. לסיכום, יש לנו היום הזדמנות היסטורית להגיע להסכם עם הסעודים, ואנחנו צריכים לעשות הכל כדי שזה יקרה, כדי לשנות באמת את המזרח התיכון, ולתת לעומר האדם אופציות חדשות לפרנסה. חברים, אנחנו חייבים לראות אותו ליד עוד עופות דורסים. איך הוא מגיב לאייט? אנחנו לא יודעים, וזה עצוב לי. זה המעט שאנחנו יכולים לעשות למענו אחרי שהבן אדם הזה יקפיץ על חשבונו הביתה 40 מוקדה. 16